אם יש איזה בעיה עם הראש מועצה, עוד אפשר לתקן, זה אף פעם לא מאוחר. ואת מנכ"לית משרד החינוך, הגברת מיכל כהן. את מנהלת מחוז חיפה וממלאת מקום המזכירות הפדגוגית, הגברת רחל מיתוקי. ואת כבוד ראש מועצה דלית אל-כרמל, מר רפיק חלבי. אני מתכבדת להזמין את מקהלת בית ספר יסודי ג' דלית אל-כרמל. ספר יסודי ג' בניצוחו של זיאד אבו חמוד, מילים ולחן צוות בית הספר. צהריים טובים. אני נועם פייגנבאום, יושבת ראש מועצת התלמידים במחוז חיפה. ואני נדים חלבי, נציגת מועצת התלמידים מדלית אל-כרמל. שמחות להנחות את כנס יושב ראש מועצת התלמידים. עכשיו אנחנו נקרין את התוצרים שלכם, שערכתם בשולחנות, את חלקם.
ואת הדרך שבה תרגמתם את העקרונות המופיעים באמנה לפעילות בחיי היום-יום. רב קשרים עם ירושלים על ידי מבצעים או קיום תחרויות בין המועצות ובתי הספר על מנת להבין את ההשפעה של האדם על הטבע והשפעתו על הדורות הבאים. הכנת יום סי לדוגמה, יום זיהול בדרכים, כולם נוסעים רק בתחבורה ציבורית ביום זה. טיפוח סביבה וגנים ירוקים, שיעורים מיוחדים על אורח חיים בריא וגידול בנייה ירוקה. בוקר מחנך, כל בוקר רבע שעה חינוך בנושא אקטואליה וסביבה. פעולות למען חיבורים נוספים בין קבוצות שונות ושילובה בחברה. בכל בתי הקולנוע בארץ ובהצטדיוני הכדורגל ייבחר כיסא אחד אשר יהיה תרומה לעמותה כלשהי בכל שבוע. אני חושבת שאני אגיע לך אחר כך לתארים שלכם. כעת, כל אחד יכתוב על גבי הדגל האישי מה הוא כנציג מועצה מוכן להתחייב לקחת על עצמו לקדם בשנת הלימודים הקרובה מתוך כלל העקרונות אשר יצוגו. כמו שמוכן לכם על הלוח, אני ושמכם מוכנה לקחת על עצמי מתוך עקרונות אמנת חברת המופת 2048 את. אנחנו נשמח שככה כל אחד ירשום לו משהו ויקח את זה אליו לבית ספר, לשכונה, למועצה שממנו הוא בא. כולם ככה רשמו והולכים לחזור עם תוצרים אליהם לבית הספר. ממשו את זה. אני מתכבדת להזמין את מי שיזמה, יצרה והובילה את תהליך בניית הקונגרס לנוער, חברת המופת 2048, הגברת רחל מתוקי, מנהלת המחוז וממלאת מקום יושב ראש המזכירות הפדגוגי, לשאת דברים. בביקורה במחוז חיפה, לכבוד לנו, ואת ראש הרשות של עוספיה וג'י כיוף, ואת רפיק חלבי ראש הרשות, שיהיה לכם בהצלחה בקדנציה הנוספת, זו פעם ראשונה. לפני שנתיים, אני חושבת שחלקכם הייתם בכיתה ח', חלקכם בכיתה ת', אני מבקשת לא לדבר, כמה דקות שקט. התחלנו תהליך שבעצם תלמידי כיתות ח' בכל המחוז ובכל המגזרים יצרו מסמך שאיך הם רוצים לראות את חברת המופת במדינת ישראל. והחלטנו בתום השנה הזו לקחת כל שנה ערך ואת אותו ערך ללמוד, לדון ולחשוב עליו בכל בתי הספר בארץ, כאשר מיקדנו את הלמידה לכיתה ח', והחלטנו שמי שיעביר את הפעילות אלה יהיו תלמידי י' א', כך שמתוך כוונה שתיווצר איזושהי מחזוריות שכל תלמיד פעם אחת בכיתה ח', פעם שנייה בכיתה י' א', ידון בדילמות ערכיות, חברתיות, סביב החיים המשותפים שלנו במדינת ישראל. השנה נבחר הערך השני, ערך של סובלנות דתית, קבלת השונה, רגישות לכל המקומות התרבותיים של כל המגזרים, של כל התרבויות השונות שחיות במדינת ישראל. אני חושבת שהמקום הזה, המקום שבחרו החברים במינהל חברה ונוער לקיים את המפגש שלכם היום, מסמל יותר מכל את הרצון שלנו לראות אתכם עובדים בשותפות ובעצם חברה אחת. אני מאוד מקווה שאתם מבינים כל אחד מהיושבים פה את התפקיד שלכם. זה שאתם חוד החנית של מנהיגות הנוער במחוז חיפה, זה נותן לכם הרבה מאוד אחריות. הציפייה מכם
להעביר את כל מה שאתם חווים כקבוצה, כקבוצת מנהיגות, שמטופלת כקבוצת מנהיגות, להעביר את זה לבית הספר, להעביר את זה לפעילות ברשויות, יושבים פה גם מועצות נוער של רשויות מקומיות, ליצור את החיבורים הללו גם בתוך בית ספר, גם בתוך רשות, זו המטרה. ואני רוצה קודם כל להודות למי שמוביל את השולחנות, שהם הבוגרים של מועצות הנוער והמנהיגות הבוגרת יותר. ולבקש מכל אחד ואחת מכם לראות את עצמו כשליח. ואם כל אחד ואחת מכם ייקח את המשימה ובשיטת המניפה יעביר את זה למסגרות שבו הוא נמצא, אני מקווה מאוד שנצליח גם בדרך הזו לבנות חיים משותפים טובים יותר. אז תודה רבה.